רז סיימה לכתוב את הבריף, פתחה פנייה במערכת התיחורים הדיגיטלית, וכעת היא יכולה לצאת לדרך. עכשיו מתחיל תהליך בחירת הספק, וגם הוא קורה במערכת התיחורים שרז כבר מכירה. ראשית, רז קובעת את הזמנים העומדים לרשות הספקים הפוטנציאליים, לקרוא את הבריף, להשתתף בכנס הספקים, לשאול שאלות הבהרה ולהעיר הערות. היא מגדירה 4 או 5 ימי עבודה לפחות אחרי כנס הספקים להעברת שאלות הבהרה במערכת, ולפחות 7 ימי עבודה אחרי מתן התשובות שלה ועד להגשת ההצעות, כדי שהספקים יספיקו להכין הצעות איכותיות בהתאמה לצורך של רז. לבסוף, היא קובעת את המועד האחרון להגשת ההצעות ומקפידה שהוא יהיה באותן שעות שבהן מוקד התמיכה הטכנית פעיל. חבל לפספס הצעות טובות בגלל בעיות מחשוב. לפני שהיא מפיצה את הפנייה, רז בוחרת לפחות 3 בעלי תפקידים אצלה במשרד שהוגדרו כמורשי פתיחת תיבה, כדי שגם הם יקבלו הודעה עם פתיחת תיבת ההצעות ומגדירה את המועד הצפוי לסיום הפרויקט. זהו, קליק אחרון והמערכת שולחת את הפנייה המפורטת לספקים הפוטנציאליים. בזכות תשומת הלב לפרטים ולוח הזמנים המאפשר, רז יודעת שהיא ממקסמת את הסיכוי לקבל הצעות איכותיות שיעזרו לה להוציא לפועל את הפרויקט בצורה הטובה ביותר. בואו נקפוץ קדימה בזמן, הכנס עבר בהצלחה, כל השאלות נבחנו ונענו בפירוט וההצעות הוגשו. כעת, אם מדובר בהליך על בסיס מחיר בלבד, המתאפשר רק כאשר הפרויקט הוא עד לסכום שנקבע בהודעת המכרז המרכזי, המערכת תבחר אוטומטית את הספק הזוכה על סמך ההצעה הזולה ביותר ועל בסיס ציון הערכת הספק שלו. אם מדובר בתהליך שכולל בדיקת איכות, הגיע הזמן לבחון את איכות הצעות הספקים. רז מקליקה בהתרגשות ומתחילה לעבור על המסמכים ששלחו הספקים. היא וחברי צוות המשנה מדרגים את ההצעות על בסיס איכות מבלי שראו עדיין את המחיר. כדי להקל עליכם בהליך בדיקת האיכות, הגדרנו 4 קריטריונים קבועים לצורך ניקוד הצעת הספק. לאחר הזנת ניקוד האיכות, המערכת משקללת אותו יחד עם הצעת המחיר וציון הערכת הספק, ובוחרת עבור רז את הספק הזוכה. כעת יש שלב נוסף. עליה לקחת את פרוטוקול סיכום ההליך לאישור ועדת המכרזים. אחרי שהאישור ניתן, רז שולחת באמצעות המערכת את הודעת הזכייה לספק הנבחר, וגם הודעות אי-זכייה, ותודה רבה לספקים שלא זכו הפעם. זוהי תחילתה של ידידות נפלאה. רז תפתח את ההזמנה מול הספק הזוכה, ואז יתחיל הפרויקט בפועל. רז תפגוש את מערכת התיחורים שוב בסוף הפרויקט בשלב הערכת הספק. אבל זה כבר בסרטון הבא. נתראה שם.